וחזן. זאת אומרת, חזן, לא בדיוק חזן, הנה, ככה הוא נראה, באותם זמנים, אבל הוא לא עבד בתור חזן, כי הוא לא היה דתי כל כך. הוא שר חזנות בהופעות, אבל לא רוצה להיות אח שלו, אח הגדול שלו, אין לי את התמונה שם, אני אראה לכם. אברהם יצחק, זה אח שלו, שהוא היה חזן במלא. הוא עזב את קובנה עוד לפני מלחמה, הוא היה חזן ראשי בבית כנסת ברומניה, ואחר כך עבד ארגנטינה, בואנוס איירס, ארגנטינה? כן. כן, בואנוס איירס. ואני עוד קיבלתי פלישבקים כשעבדתי בתיאטרון יידיש, והגיע איזה שחקן מארגנטינה, מבוגר, שאמרתי למשפחת בלחרוביץ', הוא כמעט עמד על הברכיים, הוא אמר, אוי, זה היה חסן, אנחנו כולנו באנו להופעות שלו. זאת אומרת, משפחה מוזיקלית גם של אבא שלי. כן. זהו. אז חזנות, רציתי להראות, גם אין לי הקלטה, אז מה שהחלטתי לעשות ככה, אחות שלי, הבת שלי, ואני, שבגיל עוד, שאני הייתי מאוד... אני אספר. הכל לפי הסדר, הכל, אל תס... לא אשכח את עליזה. עליזה קוראים לה אחותי. דרך אגב, שמות שנתנו לנו, עליזה עוד נולדה בקובנה, ושם שלה עליזה זה גם... לא ליזה, כמו שלא ידעו כל הזמן אחר כך אצל רוסים, ליזה, אליזבטה, אליזה זה ממילה אליזה. ואני, שם שלי, כבר אני נולדתי בברית המועצות, שם שלי בתעודת זהות, משה, מויסי, כמו שאומרים ברוסית, מויסי. מויסי, אבל מישה קוראים לי ככה יותר פשוט. עכשיו, נחזור לחזנות. אז אליזה למדה, היא הייתה זמרת ומנצחת מקהלות אחר כך. היא למדה ממנו את כל ה... שטיקים של החזנות, אתה יודע, את כל מיני... אנחנו שמעתם את אליזה כאן. כן, שמעתם אותה כאן, ואני רוצה להשמיע עכשיו שיר שהיא שרה. כן, בהדרכה שלו בדיוק, ואני, כשהייתי ילד עוד קטן, אני הייתי בן 13-14, עשיתי אז, לא כמו שבו בצילום, אבל אז עשיתי את העיבוד הראשון שלי לפסנתר, של השיר הזה, לשיר קוראים, היא תסביר לבד. איך קוראים לשיר תכף? Thank you.
חצי שיר הוא לא ביידיש. נכון. אני אסביר לכם. אני אסביר לכם. זה שיר שכתוב בשתי שפות, בבלרוסיה שם, באוקראינה, אני יודע בזה, שאתם יודעים את התוכן. מישהו שאיבד את השפסל שלו והולך לחפש, הוא פוגש את האנשים לא יהודים, והוא שואל אותם, שנבידלתי מה יפצי, אם לא ראית את הכיסה שלי. אז הוא אומר, לא ראיתי, אז מה, מלבידה בידו, אוי, אוי, זה, איך אני אחזור הביתה בלי זה? זה. איזה טוב. כן. היידיש גם באותם זמנים היו גם מאוד פשוטה, גם במקומות האלה. הייתה לנו דוגמה, לפעמים זה היה מילים רוסים, והכל היה נשמע יידיש. אני אתן לכם דוגמה, משפט. אפונפולקה עם קלדובקה, שתי טבנקים מדברניה. מה אמרתי? רק שתי את זה ביידיש. לא, זה הכל ביידיש, נכון? כן. אף פולקה על המדף, אינקלדובקי מזווה, שתי את הבנקה, בנקה, אתה יודעת מה זה? קופסה, מתברניה, ריבה, ציצנת. אבל ככה דיברו בזה. עכשיו, בישראל לפעמים מדברים להפך, אומרים, מכניסים רוסים, מכניסים מילים עברית. יא עדו במשרד. אני כבר לא יודע מה להגיד במקום משרד, אין לי מילה אחרת, אני לא יודע. טוב, נחזור לסיפור. שמודה